תספר לי משהו שווה. כמו מה? תספר לי משהו ממזמן. אני לא זוכרת כלום עד גיל 8. אתה היית פעם ככה עם אישה? כמה זמן אתה מחכה לי? מה זה כמה זמן אני מחכה לך? מחכה לך בחצי שעה פה. קבענו בשעה איזה שעה? בעשר וחצי, עוד מעט 11. טוב, לא, אז עכשיו קבענו. הייתי עסוקה. מה יש לך? מאיפה? איפה היית? הסתובבתי. מה זה אחיו כזה? מה? עם מי הסתובב? עם עצמי ועם הכוכבים, מה עם מי הסתובבתי? מה אכפת לך עם מי הסתובבתי? מה זה? זה לא מתאים לך, זה לא את. את מלכה. מה עשית? מה עשית? עבדתי עליך. היי. היי. אפשר ללכת? אני רוצה לדעת מה קורה כאן, אני מחכה להסבר. אני רוצה תשובה. לדפים האלה יש מטרה מאוד מסוימת. אם יהיה פיגוע, מה אתן חושבות שאני יכולה לעשות עם דפים כאלה? אולי אני לא יודעת איך נראה ערבי. את לא יודעת איך נראה ערבי. אוקיי. אין בעיה. אני אסייר איתך היום. ואני אראה לך איך נראה ערבי. זה הרבה יותר קשה ממה שחשבתי. אני מתה מפחד. שי, תרגע. אתה רואה ראש, רגל לא עקוז שלי. כל הראש בחוץ. רגע. יש לי משאל שיש לי מתקף היד בכיוון הראש של התינוק. אני לא שומעת אותך. מירי. תתמוך בראש של הילד, שי. תתמוך בראש של הילד, שי. תעצבן לי כל דבר. בוא. תסתכל מהחלון. דווקא חשבתי שאתה מנסה לפתות אותי. אני לא סובלת אותם. סיפורי. איך אפשר לא לראות סיפורי? איכס, מגעילות, המקור והעיניים בצדדים. אתה יודע איזה מחלות למשל יונים יכולות להביא לך? חושב שאני לא יודעת מה עובר לך בראש? הציע לי טרמפ, אם פתחת איתי שיחה, עוד מעט אני אציע לה לשתות משהו, ואופס, אחר כך אני הולך לדירה שלה. אני רוצה לעשות סדרה ייחודית על אנשים עממיים, עממיים, אותנטיים. מלכה! מה קרה? נורא נהניתי. ביי. נסיעה טובה. תודה. ביי, אלה. Won't you join me for a drink? Thank you.